חברים, אני אומר, יש לנו פה משהו מתקדם. יש לנו פה סיים. יש לנו מנצח, כפיים בבקשה. קרניבורים יקרים, הגיע הרגע הגדול, היום הגמר של תחרות המעורב הפרוע, כאן עם סטקיית חצות. אני מחזיק כאן את הכרטיס טיסה זוגי למי שיזכה בגמר הגדול. הולך להיות פה קרב, קילו מעורב ירושלמי, מגה פיטה, סטקיית חצות, מודיעין. בואו נתחיל. מה המצב? זה ההימור שלי. סיים את הפיתה בדקה 40, כולם מאמרים עליך. את מי אתה לוקח? אני לוקח את האישה, אחי. זהו, נגמר סיבה. היא בלחץ. באנו לטרוף. איך התכוננת בזמן הזה? הרבה מנטלי, הרבה בעצם מחשבה, כי כאילו בפיתה זה סיפור כבר שונה לגמרי מה שם השם קודם. במגה פיתה, זו לא הפיתה הראשונה שאכלת, זה משהו קליר, זה משהו אחר. זה כבר משהו אחר, אני חושב שפה זה יהיה הרבה יותר מנטלי. האם אני מבטר או שעכשיו אני דוחף את עצמי עד לקצה עוד יותר, ולתת מעצמי את כל מה שאני יכול לתת. בהצלחה, אחי. תודה רבה. יש לנו כאן את המתמודדים. עם הזוג שעלה, שניהם ביחד, בדקנו את הכל, ובסוף התברר שהם גיסים, נכון? נכון. איך התכוננתם? כל יום לאף השעון. אתמול דפקתי בשרים, שלשום דפקתי בשרים. אני רוצה לשאול שאלה. עכשיו אתה זוכה, אתה לוקח אותו, אתה זוכה, הוא לוקח אותך. יש מצב, אני מביא לו ולאחותי את הטיסה, והוא יביא לי את הפרס השני, נעשה צ'יינג'. טוב, אז שיהיה לכם בהצלחה. יאללה, בהצלחה, תודה. יש אווירה, יש די-ג'יי, יש מוזיקה, גם ראש העיר הגיע, כיף גדול. רוצה להגיד משהו למתמודדים? אחרי להם בהצלחה, רק אני מקווה שבאמת יסיימו את זה. הגיע הרגע, בהזנקה שלי, אתם יוצאים לדרך. 3, 2, 1, צאו לדרך! מה הולך פה? לא להסתכל לצדדים, זה הטיפ הכי גדול. תהיו פוקסים בשלכם, תשתו מים. לא היה דבר כזה בישראל. קילו פיתה של מעורב. רק תשימו לב מה קורה פה. כל אחד והשיטה שלו. חברים, הם לא מוותרים עד הדקה האחרונה. קרב צמוד, זה וזה. נפנית בעלילה, נועם. איסטנבול! 8 דקות ו-15 שניות. איסטנבול! קרניבורים יקרים, אנחנו כאן עם הזוכה הגדול, נועם ראובני, שאתה אישית היית האימור שלי, ואמרתי לך את זה בפנים גם. אתה מתכונן לאיסטנבול? אני, האמת, כמה שנים טובות שאני מחכה לטוס לשם. יש שם את האוכל שהכי... המלצות תקבל ממני. כן, אני כבר אומר לך. אתה יודע, אני עושה סירוב קולינרים לשם, ואני צריך להגיד לך, אז תקבל ממני המלצות בלי קשר. איך היה התחרות? תסביר לי. א', זה לא קל בכלל, זה הרבה יותר קשה ממה שזה נראה. ויש את הרגע הזה אחרי שכבר התחלת לטרוף ולהיכנס לתוך, שאתה מבין שזה הרבה יותר גדול ממה שאתה מרגיש ביד, אתה פשוט ממשיך לאכול וזה לא נגמר, אתה שומע אנשים מסביב. ואתה פתאום פתחת מעברים. כן, פתחתי מעברים, נכון. לא האמנתי איך זה קרה, ואז טק, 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 ואז אחי, איסטנבול, אני שומע חוויה. שמע, איזה כיף. תודה רבה, תודה על ההזדמנות, תודה שהיית. אתם נתתם לי להיות חלק מהדבר הזה. בשמחה, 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 לחיים, תודה רבה.